בזמן ששוק הרכב המקומי ממשיך להיאבק ולחפש תחתית ממנו ישוב לפרוח כבעבר, נמצא סגמנט הפרימיום והיוקרה, שמאבד אף הוא גובה, הוא פולט אל שוק היד השנייה כמה עסקאות מעניינות. על מנת לחפש את העסקאות המעניינות ביותר, הצבתי כמה תנאים מקדימים. הראשון הוא גילה של המכונית לא יותר משלוש שנים, הרוב היו משמעותית פחות, ורק אחת חודש יותר משלוש שנים. התנאי השני הוא שמחירן של המכוניות כחדשות יקר מחצי מיליון שקלים, וכעת הוא חצה את הרף אל מתחת לחצי המיליון. התנאי השלישי, המכונית בבעלות פרטית ועברה שני בעלים לכל היותר מאז עלייתה לכביש, כלומר יד ראשונה או יד שנייה. התנאי האחרון הוא שהמוכר מפרסם קילומטראז', מחיר וגם תמונות. הראשונה שמצאתי היא המרצדס E300 AMG בגרסת קבריולה. שנת 2019, יד ראשונה עם פחות מ-10,000 קילומטרים, מחיר המחירון שלה כחדשה שנת 2020 הוא 646,000 שקלים. שנה על הכביש ומחירה נגזר בכ-150,000 שקלים ועומד עתה על 449,000 שקלים. הבאה בתור היא המזרטי לבנטה בגרסת לוסו משנת 2018. המכונית עם יד ראשונה ומאובזרת בשפע, נקודת התורפה היחידה היא הקילומטראז' שעומד על 53,000 קילומטרים, אך המחיר בהתאם, 415,000 שקלים למכונית שעולה כחדשה שנת 2020, כ-685,000 שקלים. כלומר, אם בא לכם להתפנק ואתם לא נוסעים הרבה, העסקה הזאת יכולה להיות עבורכם מאוד אטרקטיבית. מאיטליה אנחנו חוצים את האוקיינוס ונוחתים בארצות הברית ופוגשים את ספינת הדגל של קדילאק, ה-CT6 הסופר מפנקת ומאובזרת. המכונית יד ראשונה משנת 2017 ובעלת 30,000 קילומטרים בלבד. מחירה של אותה המכונית משנת 2020 עומד על 590,000 שקלים. המוכר מבקש עליה רק כ-290,000 שקלים, חצי מהמחיר המקורי. בהחלט עסקה מעניינת למי שרוצה לקבל המון ולשלם מעט. המכונית הבאה היא הוולבו XC90 בגרסת T8, דהיינו פלאגין הייבריד. היא משנת 2019 יד ראשונה ונסעה רק כ-17,000 קילומטרים ומגיעה עם מפרט עשיר, כמו מושבי אור, מערכת חנייה אוטומטית, בטיחות מלאה ועוד. מחיר המחירון של המכונית עומד על כ-600,000 שקלים, אך כיוון שמדובר על מכונית שנרכשה כיד ראשונה מ-0 קילומטרים, קיזזתי לה כ-15%, משמע מחירה כחדשה, 540,000 שקלים. אחר מבקש תמורתה כ-440,000 שקלים, 100,000 שקלים, פחות ממחירה כחדשה. מסיימים את הסקירה הקצרה עם מזרטי נוספת, והפעם הגיבלי. מדובר במכונית מיד ראשונה ברמת גימור גרנד ספורט, שמחירה כחדשה כ-650,000 שקלים, עם קילומטרה של 70,000 קילומטר, ובעלות אחת בלבד. המחיר המבוקש הינו 400,000 שקלים, כלומר כ-250,000 שקלים שהתפוגגו בשנתיים בלבד. אלו רק 5 דוגמאות בלבד. חיפוש נוסף מעלה גם מכוניות של אאודי או BMW שנמכרות במחירים מעניינים. מזכיר לכם שוב שאלו המחירים המבוקשים, ומסע ומתן טוב והוגן יכול לחתוך עוד כמה אלפי שקלים. אל תשכחו לבדוק את המכונית בעצמכם ולקחת אותה למכון בדיקה, אותו אתם מכירים ומעריכים. בחודשים הקרובים אני סבור שנראה עוד ועוד עסקאות מפתות מסגמנט היוקרה בשוק היד השנייה.